מה לא זה? כן, כן, מתלבשים. איתן, תתארגן, וואי, זה, שתי אלה, עילית ויילד. רויאל. שהבלק מרקט יקנה את הדברים האלה, ואני חוזר ל-43 מייל, אחי. נייס. אתה רוצה נחליף? לא, אני סבבה. אתה לא יודע, עוד לא אמרתי לך כמה יש לי. יש לך... לא, גם אם יש לך 250 מייל, אני סבבה. אין לי 250. אני סתם הבאתי... זה עלה ל4, עלה ל4. כן, בני זונות, הם בדוק פה בסאוטיסט. טוב, אמרנו 4-2? כן. בצ'יל כזה? וואלה, אמרתי לך, גנקרים, אפשר וואלה, לבוא. אם הם קופצים... אתה רוצה? אפשר עליהם. לא, לא. וואי, אחד מהם 6-3. מה שבא לך, אבל לא כן. יודע. תן, אין לי שם דבר, בוא. אין, עלה הם פוסיז! זה הכי מעניין, אבל הוא יברח. הם פוסיז. אז רגע, מציק לי הזה. היית עובר הזון. מה זה? מה זה קיוויתי לביר פאונדס? הוא היה 6-3. לי מלא. מה קרה? יש! מה קרה? רק מה בשבע קרה? שלוש.